יאללה, בוא. צריכה מגבת קצת? נמצא בעמידה. בוא אני לא מבין מה כל אחד היה פורם בו. בוא נס, אחרי זה. בוא, אתה גם רוצה. בוא מתאמן לך בעיניך היה. Хуём будет это. Спорим, нет? שימו את הידיים. Нет, мы стоим на замечательном. רוס, גמרי רגע. רגע, קור. שנייה, אני מכיר את בוא תביא את היד. אל תמשוך לי את היד אליי. אין בעיה, סגור. ואל תעשה, אל לא לשמור. לא, סגור. אם אני מושך אליי ככה אתה לא למה אתה תצליח. מחבק? יש קופצים עליי. יש לה גמות, אתה יודע. אז בוא תקשיב משהו, בוא אני אגיד לך. אם אתה יותר חזק ממני, אני לא אצליח לשבור. אתה מסכים איתי? יש לי פה שתי זהו, שמות. אתה יותר חזק ממני. אז אתה תשבור אותי אם אתה יותר חזק. נכון, זה אמת. יאללה, 1, 2, 3. עובד, אל תעשה פדיחות. וואי וואי, לוחם מול ג'ובניק. עובד! אני במפקדה. אל תשמע. לא, אבל אתה קודם מה. אני כבר אי אפשר, זה בעמידה. יש כוח? זה בעמידה. יש כוח? כל הגוף. אי אפשר, זה עמידה. כן, לך בשקט האור. צריך לשבת. גם אסור לך לשים, אסור לתפוס ביד שנייה. אתה בעמידה, אתה לא... רגע, הפסקה. טפל בו. תביא למגן. לא, זה לא קשור, יש לו כוח. צריך, אתה יודע, מתקן נוח גם, שיהיה בגובה של היד. נגן לו את הזיעה. יש לכם פה גם דברים שונים. מוכן? אתה מוכן? נחמד. סיום. לא, אי אפשר, זה לא נוח. אז נו, די, זהו. לא, באמת. תשכיב את זה, אתה יאללה. מפנתה. תעלה בגדר, תעשי ראונד 2. תוריד אותו. בוא לפה אתה, בוא לפה אתה. לא, התפסתי השליך, חכה רגע. הנה, טוב. זה לא. לא התפסת השליך אותם. התחלנו התירוצים. שקט. לא, עזוב אותי עכשיו. אתה כולה נו יאללה, תביאו שוב. אל תיגע לי בספורט, זה שלי. זה שלו, אבל עזוב. שמש, תוריד את שלך. וואלה, אם אני אהיה איתך בחיים... הלאה, גדוד נחשון, פלוגת השר. זה? מקסים, נושא לך על הכתפיים. לקטע. זה יש לך טוב. פה דגלים. אסור חבר'ה אחרים, תן לנוח ליד, נעשה עוד מעט. יאללה, אני ורישו. יאללה, שמש. מימוני, יאללה, שמש! יאללה, שמש! לירה! מה אתה עושה נגדה? איזה כוח, אין כוח להוריד. לירן וצוף, לירן וצוף. די, אתם אחים יאללה, אחים לנשק. יאללה. אתם אחים למחזור, נו. זה במשקל... עזוב, כל אחד והכוח שלו, מקסים בו. תעשה מקסימום רגע, בקדיר. בוא רגע. מקסים, תקשיב. אם תעשה חזק, אני אשבור את היד. אין בעיה. נו מה, אתה שתיתן לי? נו, בחייאת רבה. הכי מזלזל. בחיים. רוצה לזלזל בי? אני אוריד לך על זה. לא, נו, רציני, נו, אני לא רוצה לדבר איתך. זהו, נשמה, זהו.